ערב טוב. אני רוצה לברך את הסטודנטים של בית ספר למוזיקה רימון, את יהודה עדר, את אריאל הורוביץ, ואת המתמודדים בעצמם על הפרויקט הנפלא הזה של האני האחר. האני האחר, מה זה האני האחר? האם יש מישהו שהוא באמת אני אחר? כן, מישהו שכשאני מסתכל עליו אני חושב שהוא אחר. ומי חושב שמישהו הוא אחר? מי שלוקה בסטיגמה הזו, מי שמאמין שמי שיותר חלש ממנו, או מי שיותר רגיש ממנו, או מי שיותר פגיע ממנו, או מי שצריך להתמודד בתקופות מסוימות, אפילו עם מוזרויות התנהגותיות, וזה מה שמקטין אותו, הוא בעצם האני האחר. יש אני אחר, יש אני אחר יותר חלש, כי החברה שלנו היא חברה לא מתוקנת. ומה שאתם עושים, זה חלק מלתקן את החברה. אז אני אומרת כל הכבוד לסטודנטים, ואני אומרת לכם שפו, ואני אומרת לכם כמי שמלווה את אנוש, שזאת עמותה יוצאת דופן בתפיסת העולם השיקומית שלה, הערך המוסף שלכם, ביכולת שלכם להתחבר למילים, שנכתבות אולי על ידי האנשים הכי רגישים שיש, כי האני האחר, כלומר, אותו אדם שכתב לכם את המילים למוזיקה שאתם יצרתם, כתב את המילים מתוך תהומות שקשה להבין. מי שלא היה שם כנראה גם לא יבין. אז אני חושבת שהתפקיד שלנו בחברה הלא מתוקנת הוא לתקן את החברה. התפקיד שלכם בתוך הפרויקט הזה הוא ללכת איתו הלאה. זה לקחת את הדבר הזה, את השיר הזה, אבל להמשיך לגדול איתו, לזכור שזו תחילתה של מערכת יחסים מופלאה. אתם לא פוגשים רק את מי שכתב מילים לשיר. עומד שם בן אדם שרוצה להצליח וללמוד ולהתקדם ולהיות ראוי כמו כל אחד אחר. אז אני מברכת אתכם, ואני כמעט רוצה לבקש שכל אחד מכם יצטרף אלינו לאנוש. אני מודה לך, יהודה עדר, באופן אישי, על מי שאתה. אתה איש יקר ביותר, ואריאל הורוביץ. מנשקת אתכם ומתנצלת מעומק הלב על הנסיבות שבגללם אני לא פה. אני מבטיחה לכם שבפעם הבאה אני אסגור את זה חצי שנה מראש. ערב נהדר שיהיה לכולם.